אתם כולכם בנים של מלך. אם יש לכם זקן או אין לכם זקן. עם כיפה שחורה או כיפה לבנה. אין שום קשר. כולנו עם ישראל בנים של מלך מלכי המלכים, והוא אוהב אותנו ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות עלי אדמות. רק הוא לא עוזר, כי אנחנו בכלל לא מסתכלים אליו. כשאדם קם בבוקר ורואה את הילד שלו עם חום, אז הדבר ראשון שהוא בודק, אם יש רופא אף אוזן גרון באותו יום. הוא בודק אם יש היום רופא, רופא ילדים, איפה יש? אקמול? יש לנו אקמול, אין לנו נורופן. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אומר לו לקחת נורופן, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, בני אהובי. בני אהובי, אני עומד פה, אני יכול לעזור לך. אני יכול לפתור לך את כל הבעיה. למה אתה לא פונה אליי? אתה אפילו לא מסתכל עליי. אם אתה לא מסתכל עליי, מתי מסתכלים על הקדוש ברוך הוא? כשהולכים לרופא, והרופא אומר, אין מה לעשות, ו... טוב, ריבונו של עולם, תעזור. אומר הקדוש ברוך הוא, רגע, עד עכשיו איפה הייתי? עד עכשיו איפה הייתי? קחו דוגמה לילד, יש לך ילד בבית, שאתה, ברוך השם, יש לך הרבה כסף. והילד כל הזמן הולך לאמא, אמא, אין לי כסף, אין לי כסף. אולי תבקשי הלוואה מסבתא, אולי תבקשי הלוואה מדודה, אולי תבקשי זה. ואתה יושב בסלון. אומר, איזה ילד אבא זה? מה זה הילד הזה? אני יושב פה, יש לי פה מלא כסף בכיס. הילד לא קולט. אנחנו אותו ילד. אנחנו, גם אני. אנחנו הילד שמסתובב בכדור הארץ, וצריך כסף. כל אחד יש לו את הפינה שלו שהוא רץ אליה בשעה שהוא צריך. יושב הקדוש ברוך הוא מלמעלה ואומר, תראה את הבן החמוד הזה. אתם יודעים כמה מיליארדים יש לקדוש ברוך הוא? אתם יודעים כמה יורו, דולרים, סטרלינג, שקלים, איזה דולר, מה שאתה רוצה הקדוש ברוך הוא יכול לתת לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא פונה אליי, אני לא נותן. תפנה אליי, אני אתן. למי אתה פונה ראשון? למי אנחנו פונים ראשונים כשאנחנו צריכים עזרה? ראיתי שאף אחד לא יכול לעזור לי. את מי אני יכול לעזור? למי אני אבקש עכשיו 200,000 שקל הלוואה? את מי אני אבקש? מאין יבוא עזרי? ואז נזכרתי, עזרי מי אם השם עושה שמיים בארץ.